אומרת שהאייטמים הבאים שלנו, שני האייטמים הבאים שלנו הם אייטמים מוקלטים שהקלטנו מראש לפני כשעה. אני אומרת את זה משום שעכשיו מגיעה הודעה של הכנר של דוד האן בכנסת, שלמעשה הערב תשודר מהדורת מבט האחרונה. זה בשל רצון מסייל התאגיד לעמוד ביום פתיחת השידורים. יכול להיות שזו גם המהדורה האחרונה הזו. מבחינה הזו הסיום של התוכנית לא רלוונטי. אני כן רוצה להודות לכל האנשים שעבדו פה במשך השנים. זה הביתי המקצועי המון שנים, המון רגעים קשים והמון רגעים טובים, ובסוף הרבה אנשים הולכים הביתה. ואני מקווה מאוד שימצאו דרכם המקצועית, כמו גם מקווה שהשידור הציבורי ימשיך להיות חזק, גם אם ימשיך להתקיים במתכונת אחרת, במקום אחר. עכשיו נכניס את ההקלטות ונקווה להמשך פרטים נוספים, ושהתמונה תתבהר מהר ולא כפי שאירע עד היום בדיוני הכנסת.